עכשיו אנחנו לפרשת ניצב רוני ריטמן, מפקד להב 43 לשעבר, 433 לשעבר, שנחשד בהטרדה מינית וננזף לאחר סגירת התיק נגדו. הוא הודיע אמש למפכ"ל אלשיך על החלטתו לפרוש מהמשטרה, והנה כך הוא כותב בתוך ההודעה שלו: לא נסתר מעיניי השיח התקשורתי הנוכחי המקים בנוסף חשש לאי הערכת כהונתך של המפכ"ל בשנה, בין היתר על רקע תמיכתך בי. לצד הזעזוע מאמירות הנאמרות בעניין הערכת הכהונה ומיוחסות לגורמים פוליטיים ואינטרסנטיים, ההקשר שנעשה לחקירות הרגישות שהתנהלו ומנוהלות בלהב 433, ורצוני אז להישאר לצדך ולהילחם בכוחות המאיימים על דמותה של ישראל כולה, ברור לי שלא אמתין זמן בלתי סביר ולא אוותר על זקיפות הקומה בערכיי הפיקודיים והמוסריים בעבור תפקיד נוסף. בנסיבות שנוצרו, נראה לי כי תרומתי הציבורית תהיה רבה יותר לאחר פרישתי, בהבאת הרשמים שספגתי במהלך שליחותי הציבורית לידיעת הציבור ביום המתאים, במועד שאבחר ובדרך שאבחר. כך ניצב רוני ריטמן. שניים איתנו הלילה, עורך הדין חי ברל, שלום, לילה טוב לך. אהלן נמיד. עורך דינה של צדיק, המתלוננת נגד ריטמן, ושלום גם לך, עורך הדין פיני פישלר. לילה טוב. פניך מזועזעות מהטקסט הזה שיש בהודעה, תכף נאמר עליו כמה מילים. עורך הדין ברל, איך קיבלה צדיק את הודעת ההתפטרות, הפרישה של ריטמן? תראה, מבחינתה זו סגירת מעגל, שלב שנגמר במאבק שעוד ימשיך, שהתחיל לפני כשנתיים וחצי, מאבק קשה מאוד, מאבק אימתנים נגד כוחות שאתה יודע, בהתחלה אף אחד לא נתן סיכוי, כי אתה מתמודד מול מערכת גדולה וחזקה, ומול מפכ"ל שחושב שהוא השריף בעיר והוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אבל הנה, היא יכלה גם למפכ"ל וגם לניצב, וניצחה אותם, ולכן זו סגירת מעגל בשבילה, בהחלט שלב חשוב מאוד, גם בניקוי המשטרה מהתרבות הזו שפשטה בה בימי אלשיך. עורך הדין פיני פישלר, באמת ניקוי המשטרה? אתה יודע, אני קורא את ההודעה הזו, יש בה איזה נימה של לשון קצת מאיימת, כלומר, אני לא סיימתי אתכם, אני עוד אומר מה שיש לי להגיד בעניין הזה. זו התרבות במשטרה, הוא לא מחדש לנו שום דבר, במקום להגיד סליחה טעיתי, ובמקום להפיק את הלקחים, ובמקום שאלשיך יגבה אותו מ-day one, מהרגע הראשון, תביטו ותנתחו את הפרשה שנקראת רוני ריטמן מהיום הראשון. אם כך מתנהלת משטרת ישראל על ידי הגאון המכונן, המפכ"ל רוני אלשיך, שהביאו אותו מבחוץ, בפרשה הזאת מהיום הראשון, טעות אחר טעות, שלב אחר שלב, לא רק בעתירה, גם אחרי העתירה עם הכינוי של קצינה צדיק עבריינית, אתם תבינו שהמפכ"ל אין לו מושג מה זה תלונה, ואיך, מה זה תרבות ארגונית, ואיך אסור לגבות כשלא צריך לגבות. הלא הוא בא מהצנחנים, אני מזכיר לכם, והוא רצה להראות, אני מחזיר את ריטמן, למרות זה שהוא צריך כבר אז לנזוב בו, ותשמחו עליי, הגיע בעל הבית חדש, אני נותן לכם גב. אבל זה חוסר הבנה של הארגון שאתה מפקד עליו? בוודאי. או עניין של ערכים, כפי שבא לידי ביטוי, בסיפור הזה של ריטמן, אולי גם וגם. הייתן לך דוגמה מלפני כמה ימים. ניסו שחם, אחר ההרשעה שלו, לקח למפכ"ל הנכבד שבוע ימים לסגנן איגרת לשוטרי משטרת ישראל. מה כל כך מסובך שצריך שבוע ימים? הרי אם כל אדם מוכשר שמבין את התפקיד היה יושב בכיסאו של אלשיך, היה מבין שאת האיגרת הזאת מוצאים שעתיים אחרי הכרעת הדין של אדון, של השופט בני סגי. והוא לא עשה את זה. עורך הדין חי ברל, אמרת קודם שזה ניצחון של צדיק. זה באמת ניצחון שנתיים וחצי של מאבק, על עושה רושם, לפי ניסוח ההודעה הזאת של ריטמן, שהוא, אתה יודע, קצת יצא מוטש, גם ישב, בפגישה מאוד ארוכה עם השר לביטחון הפנים, מבין שהוא לא יקבל שום קידום במשטרה, ומצא את הדרך החוצה. אבל אי אפשר לומר שהוא לא נאבק. אני אגיד לך שני דברים. ראשית, אני מקווה שאתה לא נבהל מהאיומים של ריטמן, שאנחנו עוד נשמע ממנו. אני לא נבהל. צדיק לא נבהלת. אנחנו סבנו איומים גם מריטמן וגם מאלשיך. זה שני אנשים שמבינים רק כוח. רק ההליך בבית משפט, זה מה שגרם להם בסופו של דבר בלית ברירה. אני מזכיר לך. לא, אני שמעתי וקראתי כאן רמז לגבי זה שאני אולי אספר על החקירות ועל מה שראיתי מנקודת המבט שלי כמפקד להב 433, נכון? זה מה ש... ביידיש אומרים סטרשן דגנס. שזה אומר? סליחה, אני לא קולט, לא שולט בשפה. מפחיד את האווזים. אוקיי. כן, אז על התרגום. אני מתחבר למה שפיני אומר. יכול להיות שהאווזים מפחדים. אני גם, פיני, לא בטוח שגם האווזים, אבל נניח וכן,
פיני, ידידי הטוב, שאגב משמש כמבקר המשטרה בפועל, בהיעדר סמכות אחרת, אמר באיזה ראיון ברדיו, If you want to shoot, shoot, don't talk. ואני מאז מצטט אותך, פיני, בעניין הזה. זה איומים ריקים, אין לו, כמו שהוא איים שהוא יפנה לבגץ על הבטחה שלטונית, ואין מאחורי זה שום דבר. הרי אם הוא היה באמת חושב שיש לו סיכוי, אז הוא היה עושה את זה. ואתה יודע מה? מזמינים אותו לעשות את זה. עוד חבר'ה, פישלר, הקשר הזה שהוא עושה, כן, בבקשה, משפט מאוד חשוב באיגרת שלו, היה צריך להקריא, שהוא אומר, אני מצאתי את עצמי בסיטואציה הזויה, ואנחנו היום, אני יכול להפנות אתכם, למאמר שנכפתה עליי, כן. מאמר יוצא מן הכלל, במחלקה הראשונה של איתמר לוין, שבדיוק הופך את הסיפור ומסביר לנו למה... מחלקה ראשונה, ניוז אחד, האתר של יואב יצחק. של יואב יצחק, למה הסיטואציה הזויה היא דווקא זו של רוני אלשיך ושל אדון ריטמן. כל ההתנהלות, כל הדרך, כל החוסר אפשרות לבוא ולהגיד סליחה וטעיתי, וכל התחייה הזאת, הבגץ 30 יום אלמלא אותה עתירה של ביזוי. נכון, ביזיון, הגשנו בקשה לא... לביזיון בית משפט 40 יום אחרי שהייתם סגרים, כי הם לא עשו שום דבר. אבל אני רוצה להבין בכל זאת, איפה הגבולות של אדם שמבקש לנהל מאבק על שמו הטוב? גם זה דבר שהוא לגיטימי. אסור לפסול את זה. אגיד לך משהו, להתחבר למשהו שאמרת קודם. הקראת את הדברים שרוני ריטמן אומר. שים לב לבחירת המילים. אפילו בבחירת המילים, כן, הוא מדבר על ערכיו המוסריים שהוא לא התפשר עליהם. באמת. אנחנו כבר אחרי כל זה, אנחנו אחרי הבגץ, אנחנו אחרי הקביעות החמורות, והוא מדבר על הערכים עדיין. אתה יודע, זה מה שהוא עשה אחרי שאלשיך החזיר אותו אחר כבוד לתפקיד, לאחר שראה את תיק החקירה שאי אפשר להסתכל עליו אחרת. הפרשנות של אלשיך לא סתם נפסלה על ידי בגץ. כן. הוא כתב לפקודים שלו, אני לא נפל רבב במעשיי ואני אמשיך לשמש לכם דוגמה ומופת, ולא, איך הוא אמר את זה? לא חרגתי מהסטנדרטים הנהוגים במשטרה. נכון. עכשיו, אולי פה הוא צודק, אבל צריך לשנות את הנורמות, זה לא אומר שאלה הנורמות. אני מוכרח לסיום הקשר הזה שהוא עושה, החיבוק הזה שהוא מעניק לאלשיך, חיבוק דוב אגב בעיניי, שהוא מדבר גם על סוגיית הערכת הכהונה שלו בתוך האיגרת הזאת, כורך אותה, וגם על החקירות הרגישות שהוא נגע בהן, הוא כורך את הכל ביחד. כן, הוא כורך את הכל ביחד, ואני אומר לך שהוא כורך גם את החבל סביב צווארו, ואתה צדקת באמירה מאוד חשובה, שאם הוא רצה, ואם הוא עדיין רוצה להילחם על שמו הטוב, יש מספיק דרכים משפטיות לעשות את זה. לא דרך איגרת ולא דרך איומים, אלא דרך מעשים. אני אגיד לך ממה הוא פוחד. הוא פוחד בסופו של דבר מאותה סטמפה של בית משפט, שגם באותם הליכים משפטיים שהוא מאיים לנקוט, הוא יצא שם רע מאוד. Okay. אז אתה יודע, לפעמים עדיף שהפסק דין לא יהיה מאשר הסיטואציה הזאת. עורך הדין פיני פישלר ועורך הדין חי בראל, תודה רבה לשניכם, רבותיי שבאתם, לילה טוב.